היי, שלום וברכה. אנחנו נמצאים בפרשת וירא. פרשת וירא, הבורא נותן לנו מתנה נפלאה בחיים, שאלו אחד היסודות להצליח במסע, להתעלות. וזה אחד הדברים הכי קשים, ואיתם הבורא פותח ואומר לנו, לאחר שנאמר לנו בפרשת לך לך, תתהלך, תתקדם. לפעמים האדם נעצר במעצורי האגו שלו, שנקרא בשפת הקבלה המצרים שלו, מלשון מיצרים. מה המיצרים שלנו? הטעם והדעת שלנו, השכל שלנו. כיצד השכל שלנו תופס את החיים. והשכל שלנו מושת הרבה על הדברים המולדים בו, האופי שלו, כמו שציינו פרשת לך לך, וכן על בית הגידול שלו. המתנה שניתנת לנו בפרשת וירא זה הערך של מסירות נפש. לפעמים הניסיונות הכי קשים שיבואו על האדם זה ניסיון של מסירות נפש. מה הכוונה מסירות נפש? נתחיל עם המילה נפש. נפש אומר, מה הנפש שלי? מה מביא את הנפש שלי לידי ביטוי בחיים? זה הרצון, התענוג שלה. מה היא חושבת ומה היא מרגישה. יש עלינו למסור את הנפש, לפעמים למסור את הרצון, את הרגש שלנו, איך שמרגיש לי הלב, איך שאני חווה ורואה את העיניים, איך אני חווה ורואה את המציאות דרך העיניים שלי, דרך השכל שלי. כלומר, איך שאני תופס את החיים, שאני זה בעצם האגו, זה על פי הרצון, הטעם והדעת, השכל שלי, כיצד הוא רואה את המציאות, וכל החשבונות שהוא חושב, את זה עלינו למסור. וכדי להצליח בחיים עלינו לצלוח דרך השכל, ואיך עושים את זה? על ידי זה שמוסרים אותו, עוזבים אותו בצד, ממש כמו שלוקחים חפץ, אני מזהה את הרצון שלי, אני מזהה איך אני חושב, איך אני מסתכל על דברים, ואני עוזב את זה בצד. וכאן אנחנו רואים את כל הרעיון הזה בפרשת השבוע. הבורא רוצה שנמסור הכי הרבה את הנפש שלנו בנקודה הכי מהותית של החיים, בנקודה המהותית של אור אין סוף. מה הנקודה של אור אין סוף? זה אהבה ונתינה. הבורא נתן לנו כאן חיים, נתן לנו כאן עולם, לחיות אותו כפי רצוננו. זה נתינה שהיא מעל הטעם ודעת של הבורא. כי הטעם והדעת של הבורא, השכל של הבורא, החוכמה שלו, מגולמת בתוך התורה ומצוותיה. שהתורה זה החוכמה, ובתוך התורה יש גם את הרצון, זה המצוות. אז כל העונג, הרצון האלוקי שמגולם בתורה, הבורא עוזב אותו בצד ובורא עולם ויוצר בתוך העולם הזה. אדם שלפעמים יעשה הפך רצונו. ומאחר ואדם נברא כדי להידמות לבוראו, נבראנו בצלמו כדמותו, שזה הנקודה הכי עילאית, זה הנקודה הרוחנית הכי גבוהה שאדם יכול להגיע אליה, זה להידמות לבוראו. וכמו שהבורא מסר לנו את העולם, הוא מסר את נפשו, הוא עשה מסירות נפש, כשהוא שם את האדם בבריאה שלו, כשהוא ידע מראש שיכול להיות שהאדם יקלקל במעשה בראשית. הפנימיות של זה אהבה, גמילות חסדים, נתינה שלא על פי שכל, מעל טעם ודעת. ובואו נראה כיצד זה בא לידי ביטוי בפרשת השבוע. בפרשת השבוע מסופר שאברהם אבינו מצליח מאוד, וכל הסובבים אותו רואים כיצד הבורא עומד לימינו ומצליח את דרכו. אברהם אבינו כורת ברית עם אבימלך, מלך פלישתים, ומסופר אחרי שהוא כורת את הברית שהוא נוטע אשל בבאר שבע, ואחר כך מובא לנו ניסיון העקדה שאינו מובן על פי טעם ודעת, וגם האשל שנטל אברהם אבינו, ההתנהלות של אברהם אבינו בהכנסת האורחים הייתה גם כן באופן של מסירות נפש, מעל טעם ודעת, לא על פי שכל.
וכך הפסוק אומר, והייתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם השם כל עולם. ומיד לאחר מכן בא לנו סיפור העקדה. אנחנו מבינים, מי שמסתכל אל תוך התורה ומכיר את הסיפור של אברהם, הרי כל העבודה, כל מעשיו של אברהם אבינו, היה להפיץ אמונה בבורא עולם. ויקרא שם בשם כל עולם. ויש דיוק בכתבי החסידות, לא כל העולם, כלומר שיש כל ויש את העולם, אלא העולם עצמו, כל כולו אלוקות, אחדות אחת, כולל כל הנבראים בו, כולל אנחנו. וזה היה עניינו של אברהם אבינו, זה העניינו העיקרי, להפיץ אמונה בבורא, בכל אחד. אם כך, איזו חשיבות יש לנטיית האשל של אברהם אבינו במדבר? אם העבודה העיקרית שלו הייתה להפיץ אלוקות ולהביא את האחדות האלוקית שנמצאת בבריאה, שזה דבר כל כך גבוה כשלעצמו, ועל זה נאמר אברהם העברי, שהוא עמד מעבר אחד וכל העולם מהעבר השני. כלומר, הוא היה עם אלוקות, בעוד שכל העולם מתבונן בטבע ומעריך את היכולות והכוחות שלו. ואברהם אבינו אומר שלא נטעה, אלא כל הכוחות וכל אשר מתנהלים וכל אשר מתנהל בו בא ממקור אחד, ומנוהל על ידי מקור אחד. אז מה הקשר עם נטיית האשל? העבודה הזאת כשלעצמה היא חזקה, היא תודעתית, זה רמה מאוד גבוהה, רוחנית זה דבר מאוד גבוה. ועוד, מה הקשר בין נטיית האשל לעקדה, לעקדת אברהם אבינו? מה הקשר בין הנושאים האלה? וכאן הבורא נותן לנו מתנה. מנסה להחדיר בנו את הערך הראשון שעלינו להתהלך איתו קדימה, ותמיד בניסיונות הקשים שאנחנו עוברים להציף אותו בתודעה שלנו. משמעותה הפשוטה של המילה אשל זה אילן גדול. אברהם נטע עץ בבאר שבע. אולם בגמרא, במסכת סוטה, וכן במדרש רבה בחיי, אחד גדולי המקובלים, מובא הדבר הבא, שמה זה היה אשל? אשל זה בוסתן של עצי פרי באמצע המדבר. וזה כדי לענות את האורחים והשבים שעוברים על אם הדרך, שעולים מכיוון מצרים וירדן ועוברים דרך באר שבע ממשיכים הלאה לכיוון צפונה של הארץ. כאן הוא נוטע בוסתן של עצי פרי באמצע המדבר. ופירוש נוסף שמופיע בחיי הוא שהוא בנה שם פונדק, אכסניה, שהעניקה לאורחים אוכל, שתייה ולינה. רבות מסופר על הכנסת אורחים של אברהם אבינו, שהוא סיפק לאורחיו לא רק צרכים הכרחיים, אלא גם מותרות. עד כדי כך שהמדרש מספר כי אברהם קבע אפילו סנהדרין. זה מובא במדרש בראשית רבה, שאברהם אבינו קבע סנהדרין. מה זה סנהדרין? עשה בית משפט, שאם יעלו סכסוכים בין האורחים, יהיו אנשים חכמים שיפתרו את הסכסוכים. הכנסת האורחים כזאת היא לא על פי שכל. היא לא נובעת רק מצד שכל ההיגיון בלבד. לא רק על פי שכל והיגיון בלבד, כי מה אומר השכל וההיגיון? די על פי שכל, לתת קצת צדקה, לספק לאורח את מחסורו, ומתוך רחמים עליו. פעמים זה אוכל, פעמים זה שתייה, פעמים זה לינה, פעמים זה רחצה, אבל אין סיבה להעניק לו תענוגות ומותרות, בוסתן עצי פרי, סנהדרין. למי נותנים תענוגות ומותרות בדרך כלל בחיים? אנחנו נוטים לתת את זה לילדים שלנו, אבל לא לאנשים זרים. בא אברהם אבינו ונוטע בנו בירושה רוחנית, כמו כל ילד שנושא סימפטומים שנוטה סימפטומים של ההורים, כאן גם אברהם אבינו נוטע בנו ירושה רוחנית. מה הירושה הרוחנית? מה הירושה הרוחנית? מה הירושה הרוחנית שנותן לנו אברהם אבינו? הוא נותן לנו את היכולת לתת לא רק לקרובים לנו, אלא גם לזרים.
ולא באופן שרק מה השכל מחייב, אלא מעבר, תענוגות ומותרות. ולפעמים צריכים לעבוד בלי שאלות. הכנסת אורחים זו של אברהם אבינו מעידה על כללות עבודת השם שלו ומה שהוא נתן בנו. הוא לא עבד את בוראו רק באמצעות השכל, רק לפי הנוחות שלו, אלא מתוך מסירות נפש שלמעלה מההיגיון האנושי. ודבר זה הגיע לידי בחינה וניסיון בסיפור העקדה. וכאן אנחנו מחברים את השאלה שאמרנו, מה הקשר בין העקדה ונטיית האשל. גדולתו של ניסיון העקדה, שזה היה מעל לכל שכל והבנה, אלא יצחק, הבן הנעקד שהעלה אותו לעולה, הוא נולד על פי הבטחתו של הקדוש ברוך הוא, שאמר לאברהם, כי ביצחק יקרא לך זרע. יצחק הוא גם כן ממשיכו היחידו של אברהם אבינו. אז איזה היגיון יש בלעלותו? איזה היגיון יש בציווי הזה לעלות את אברהם אבינו? ואף על פי כן, אברהם ויצחק הלכו בשמחה למלא את רצון השם. מכאן אנחנו לומדים ומבינים, הרי האדם מביא ילדים ומביא זרע כדי לחנך אותו ולגדל אותו בצורה מסוימת. וזה אחד הערכים שעלינו להעניק לילדים שלנו. וזה הקשר בין סיפור האשל לסיפור העקדה. התמסרותו העל-שכלית של אברהם אבינו להכנסת אורחים, העניקה יסוד על-שכלי לבנו יצחק וכן לכל זרע ישראל. עד שהוא הלך בשמחה למלא ציווי על-שכלי של הקדוש ברוך הוא בניסיון העקדה. ומכאן ישנה הוראה ונתינת כוח לכל יהודי. עלינו לחנך את הילדים שלנו והן את עצמנו לאהבה ונתינה במסירות נפש. לא רק על פי שכל. כמו שאברהם אבינו נתן לזולת את מחסורו בגשמיות ורוחניות. לתת לאחר גם כן דברי תענוג ומותרות שלא יחסר לאחר לזולת מה שצריך. ולא להצטמצם על פי שכל. טוב, מה הוא צריך פה עכשיו? 2 שקל? 150 שקל? 5,000 שקל? אלא לעבוד מעבר. ועל ידי זה מה? אתה מדמה לבורך. שהרי גם הבורא נתן לנו עולם שלם ביודעו שיכול להיות שנקלקל את מעשה בראשית. כמו כן גודל דור בזכות אברהם אבינו, יצחק וכן יעקב, אבל בעיקר באברהם אבינו. אברהם אבינו מאפשר לדור לגדול, וזה המהות האמיתית של יהודית. וכל עוד אנחנו לא נוגעים במהות הזאת ולא מממשים את הפוטנציאל הזה, זה אחד הסיבות שאנחנו מרגישים ריקנות בחיים. אברהם אבינו עוזר לנו להעמיד דור של מסירות נפש, שיכול לעמוד בכל הקשיים והניסיונות של תקופת הגלות ולהגיע לגאולה האמיתית והשלמה. וזה אחת המתנות המצוינות בפרשה שהבורא נותן לנו, מסירות נפש. עלינו לזהות לפעמים בדרך, אם כאן עליי לעזוב לגמרי את השכל והרגש שלי, מה הוא אומר, ולהתעלות. ועל ידי זה שאנחנו מתעלים על עצמנו ונותנים, נוצר תהליך של דומה בדומה, מידה כנגד מידה. ככה גם הבורא נותן את השפע ואת כל המצטרך ליהודי במסע חייו. שיהיה לכולנו בהצלחה.